אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר שמואל. ספר שמואל נחלק אצלנו לשתי ספרים, שמואל א' ושמואל ב', למרות שאין לכך מקור בחז"ל. מכל מקום, בדפוסים שלנו ככה נתפס. אז לכן נתייחס היום להקדמה לספר שמואל א'. בספר שופטים למדנו על 13 שופטים ששפטו את עם ישראל. האחרון שבהם היה שמשון. בספר שמואל נראה שני שופטים נוספים, בסך הכל 15 שופטים בכל תקופת השופטים. שני השופטים הם אלי הכהן ושמואל הנביא. אלי הכהן היה גם שופט, גם כהן גדול וגם נביא. והוא שפט את עם ישראל במשך 40 שנה. ואחר כך שמואל הנביא שפט את עם ישראל, והוא זה שבהוראת הקדוש ברוך הוא משך את שאול למלך. בזה סתם שמואל הנביא את תקופת השופטים, כיוון שאז התחיל תקופת המלוכה. לאחר מכן הוא משך את דוד המלך למלך על ישראל. בגמרא במסכת בבא בסרא דף י"ג עמוד ב', הגמרא אומרת ששמואל כתב את ספר שופטים, את ספר שמואל ואת מגילת רות. למרות שהדבר ברור שרק את חלקו של ספר שמואל, שמואל הנביא כתב, שהרי חלק גדול מספר שמואל אירע אחרי פטירתו של שמואל הנביא. ספר שמואל א' מלא וגדוש במאורעות רבות, מכל מקום אפשר לחלק אותו לארבעה חלקים. א', תקופת אלי הכהן, ב', התקופה ששמואל הנביא שפט את עם ישראל, ג', משיכת שאול למלך על עם ישראל, ד', משיכת דוד המלך למלך על עם ישראל. נתחיל פרק א'. בפרק א' נלמד על חנה ופנינה, שהיו שני נשותיו של אלקנה. לחנה לא היו ילדים, ולפנינה היו 10 ילדים. כשעלה אלקנה לזבוח להשם בשילו מדי שנה בשנה, הלכה חנה להתפלל במשכן. והבטיחה שאם יוולד לבן, הבן הזה יהיה נזיר להשם ויוקדש להשם כל ימי חייו. אלי ראה ששפתיה של חנה נאות וקולה לא יישמע, והוא חשב אותה לשיקרה, ואמר לה, עד מתי תשתקרין? עד מתי תהיי שיקורה? חנה העמידה אותו על טעותו, ואלי בירך אותה שיקבל השם את תפילתה. אכן, מיד לאחר מכן, הרתה חנה ונולד לה שמואל הנביא. חנה חיכתה עד שיגמל שמואל מהענקה, ואחר כך הביאה אותו למשכן להיות לפני אלי, כמו שהיא הבטיחה בתפילתה. בפרק שלנו מסופר גם כן שקודם שהרתה חנה, צרתה פנינה הכעיסה אותה על כך שאין הילדים. חז"ל אומרים שכוונתה של פנינה הייתה לשם שמיים, בשביל שחנה תרבה בתפילה על המצב שלה. מכל מקום, למרות שכוונתה של פנינה הייתה לשם שמיים, קיבלה פנינה עונש נורא על הדבר הזה. כל ילד שנולד לחנה, מתו שני ילדים של פנינה. כשנולד לחנה הילד החמישי, שאז בעצם היו אמורים למות שני הילדים האחרונים של פנינה, ביקשה פנינה מחנה שתתפלל עבורה, ובאמת שני ילדיה האחרונים של פנינה נשארו בחיים ונקראו על שמה של חנה. נראה את הפסוקים בפנים.
ויהי איש אחד מן הרמתיים צופים מהר אפרים. היינו, הוא גר באחד משתי גבעות שצופות ורואות זו את זו בנחלת שבט אפרים. ושמו אלקנה בן ירוחם, בן אליהו, בן תוכו, בן צוף אפרתי. היינו שהיה גר בארץ אפרים. ולא לאלקנה שתי נשים, שם אחת חנה ושם השנית פנינה. ויהי לפנינה ילדים, לפנינה היו ילדים, 10 ילדים כמו שנראה בהמשך, ולחנה אין ילדים. ועלה האיש ההוא אלקנה מאירו מימים ימימה, מדי שנה בשנה, להשתחוות ולסבוח לאדוני צבאות בשילו. ושם בשילו שני בני אלי, חופני ופנחס, כהנים לאדוני. ויהי היום, כאשר בא היום שאלקנה הקריב קורבנותיו, ויזבח אלקנה, אלקנה שחט את הקורבנות, ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות, וחילק את המנות לפנינה, בניה ובנותיה. ולחנה ייתן מנה אחת אפיים, היינו מנה מובחרת, שראויה להתקבל בסבר פנים יפות. כי את חנה אהב, אבל מכל מקום ואדוינוי סגר רחמה, הקדוש ברוך הוא לא נתן לילדים. וכי עשתה צרתה גם כעס, פנינה צרתה הכעיסה אותה את חנה, בעבור ארעימה. כלומר, היא הכעיסה אותה בשביל שתתפלל. חז"ל אומרים שכוונתה של פנינה הייתה לשם שמיים, בשביל שחנה תתפלל על המצב שלה. כי סגר אדוני בעד רחמה, רחמה של חנה הייתה סגורה. וכן יעשה שנה בשנה, מדי עלותה בבית אדוני, כן תכעיסנה. כל פעם שחנה עלתה יחד עם אלקנה, פנינה הכעיסה אותה, ותבכה ולא תאכל. מחמת הדבר הזה היא הרבתה בבכי ולא יכלה לאכול. ויאמר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי? ולמה לא תאכלי? ולמה ירה לבבך? למה את כל כך עצובה? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אמנם לפנינה יש 10 ילדים, אבל אני טוב לך יותר מעשרה ילדים. חנה ששומעת את אלקנה, היא אוכלת. אבל אחרי שהיא אוכלת, ותקום חנה, אחרי אוכלה בשילו ואחרי שתו, אחרי שהיא אכלה ושתתה, היא הולכת להתפלל במשכן, ואלי הכהן יושב על הכיסא. חז"ל אומרים שבאותו היום אלי נתמנה לשופט על עם ישראל, והוא ישב על כיסא גדול על מזוזת היכל אדוני, היינו על מזוזת ההיכל, אצל מזוזת ההיכל. והיא חנה מרת נפש, ותתפלל על אדוני, התפללה לקדוש ברוך הוא, ובכות תבכה. ותידור נדר, היא נדרה, ותאמר, אדוני צבאות, אם ראות תראה בעוני אמתך, וזכרתני, ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים. מה זה זרע אנשים? צדיקים. חז"ל אומרים בגמרא במסכת ברכות, שהיא ביקשה בן כזה ששקול כאנשים, שקול כמשה ואהרון, כמו שאנחנו יודעים שבאמת שמואל היה שקול כמשה ואהרון. מבטיחה חנה ואומרת, אם תיתן לי בן ונתתיו לאדוני כל ימי חייו, אני אקדיש אותו לעבודת השם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו, היינו שהוא יהיה נזיר עולם. והיה כי הרבתה להתפלל לפני אדוני, ואלי שומר את פיה. אלי מסתכל איך היא מתפללת, והוא רואה שהיא מתפללת בשקט. וחנה היא מדברת על ליבה, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. חנה התפללה בשקט. ויחשביה אלי לשיקורה. אלי שראה שהיא מתפללת בשקט חשב שהיא שיקורה. חז"ל באמת לומדים במסכת ברכות הרבה הלכות מתפילתה של חנה, ואחד מההלכות המרכזיות שלומדים חז"ל מתפילתה של חנה, שתפילת 18 היא תפילת לחש, צריך לומר אותה בלחש. ויאמר אליה אלי, עד מתי תשתכרין? עד מתי תהיי שיכורה?
הסירי את יינך מעלייך. איך את מגיעה למשכן מתי שאת שיקורה? ותען חנה ותומר, חנה עונה לו, לא אדוני, אישה קשת רוח אנוכי, ויין ושיכר לא שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני אדוני, ואשפוך את נפשי לשון תפילה. חנה מעמידה את אלי על טעותו, אני לא שיקורה, אני אישה קשת רוח, הקדוש ברוך הוא לא נתן לי ילדים, ובאתי להתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לי ילדים. אל תיתן את עמתך לפני בת בליעל, אל תחשוב שבאתי שיקורה כבת בליעל למשכן, כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עד הנה, מחמת רוב צרותיי הארכתי בתפילתי. אלי שחשד אותה מברך אותה, ויען אלי ויאמר לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מאמו. אלי, כיוון שהוא חשד אותה, הוא מברך אותה, והוא אומר לה שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרה וישמע את תפילתה. ותומר, חנה עונה לו, תמצא שפחתך חן בעיניך, תתפלל עליי ותבקש עליי רחמים. ואחרי שהיא שמעה את הברכה המפורשת מאלי, ותלך אישה לדרכה ותאכל, ופניה של כעס לא היו לה עוד. מאז שהיא שמעה את הברכה של אלי, היא הבינה שבאמת הברכה הזאת תתקיים, שהתפילה התקבלה, וממילא פניה לא היו לה עוד, היא הפכה להיות שמחה. וישכימו בבוקר, וישתחוו לפני אדוני, וישובו, ויבואו אל ביתם הרמתה, אל קנה חוזר, עם שתי נשיו, עם חנה ופנינה, וידע אל קנה את חנה אשתו, ויזכריה אדוני, הקדוש ברוך הוא זכר אותה לפוקדה בהיריון. ויהי לתקופות הימים, 6 חודשים ויומיים אחרי המאורע הזה, ותר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל. למה שמואל? כי מאדוני שילטיב, כי ביקשתי אותו מהקדוש ברוך הוא. התפללתי לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נתן לי את שמואל, היא רצתה לזכור את זה, היא קראה לו שמואל, כי מהשם שילטיב. ויעל האיש אל קנה וכל ביתו, עברו הימים, ואל קנה, כמו שהוא כל שנה ושנה, עולה לשילו לזבוח את הקורבנות, גם עכשיו הוא עולה לזבוח לאדוני את זבח הימים, את זבח החג, ואת נדרו, ואת נדרה ונדבותיו. וחנה לא עלתה, חנה לא רצתה לעלות באותו הזמן, כי אמרה לאישה, היא אמרה לבעלה, היא אמרה לאל קנה, עד יגמל הנער, עד שהנער שמואל יגמור לינוק, ואז ואביותיו, ונראה את פני אדוני, וישב שם עד עולם. אחרי שהוא יגמור לינוק, אני אביא אותו למשכן, ושם הוא יישאר כמו שהתחייבתי בתפילתי. חזל אומרים, חנה אמרה וישב שם עד עולם. שמואל היה לוי. עולמם של לוויים זה 50 שנה. כמו שכתוב, ומבין 50 שנה ישוב מצווה העבודה. היא הביאה אותו למשכן כשהוא היה בן 2 וישב שם עד עולם, 50 שנה. שמואל באמת נפטר כשהוא היה בן 52 שנה. אלקנה עונה לה, ויאמר לה אלקנה אישה, עשי הטוב בעינייך, שבי עד גומלך אותו, תישארי פה בבית, עד ששמואל יגמל מהענקה, אך יקם אדוני את דברו. אנחנו מקווים שבאמת הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתך שביקשת זרע אנשים, היינו בן צדיק, ונקווה שבאמת כך יהיה. ותשב האישה ותנק את בנה עד גומלה אותו. חנה באמת נשארה בבית והמשיכה להניק את שמואל, ובאותו זמן לא עלתה לשילו. אחרי שהוא גמר לינוק, אחרי שהוא נגמל מהענקה, ותעלה הוא אימה, כאשר גמלתו, מתי שהיא גמרה להניק אותו, בפרים 3 ואיפה אחת קמח, ונבל יין, היא הביאה את הקורבן עם הנסחים, ותביאהו בית אדוני שלו, היא הביאה אותו למשכן שלו, והנער נער, היינו הביאה אותו למרות שהוא היה צעיר מאוד, הוא היה בן 2. וישחטו את הפר, אותו פר שהיא הביאה, שחטו את הפר לקורבן, ויביאו את הנער אל אלי. וחנה מספרת לאלי הכהן, שהוא היה גם כהן גדול, גם שופט, גם נביא, והוא הרי בירך אותה,
שתפילתה תתקבל לפני הקדוש ברוך הוא, ותאמר בי אדוני, חי נפשך אדוני, אני האישה הניצבת עמך בזה להתפלל אל אדוני, היא הזכירה לו, אני האישה שהתפללתי לקדוש ברוך הוא לפני יותר משנתיים, לפני שנתיים וחצי, וברכת אותי שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה שלי, אל הנער הזה התפללתי, ויתן אדוני לי את שאלתי אשר שאלתי מאמו. הקדוש ברוך הוא נתן לי את שמואל אחרי שהתפללתי אליו, אחרי שביקשתי, הקדוש ברוך הוא נתן לי. וגם אנוכי שאלתי הוא לאדוני, כמו שהבטחתי, הנער הזה מוקדש לקדוש ברוך הוא, והיא אומרת לו, לא רק מהיום שהוא כבר בן שנתיים הוא מוקדש לקדוש ברוך הוא, מהרגע שהוא נולד אני מחנכת אותו לדבר הזה, כל הימים אשר היה הוא שאול אדוני, כבר מאז שהוא נולד אני כל הזמן מחנכת אותו שהוא מוקדש לעבודת השם לקדוש ברוך הוא, והשתחו שם לאדוני. חנה מודה לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שהוא עשה איתה. עד כאן פרק א'. מה למדנו בפרק א'? לאלקנה יש שתי נשים, חנה ופנינה. לחנה אין ילדים ולפנינה יש ילדים. פנינה, כל פעם שאלקנה, חנה ופנינה עולים לזבוח להשם בשילו, היא מכעיסה אותה, היא מכעיסה את צרתה, וחזל מעידים שכוונתה הייתה לשם שמיים, אבל מכל מקום, כיוון שהיא הכעיסה אותה, היא נענשה לדבר הזה, כמו שנראה. מכל מקום חנה הולכת ומתפללת ובוכה לקדוש ברוך הוא. אלי חושב שהיא שיקורה, כיוון שהיא מתפללת בשקט. חנה מעמידה אותו על טעותו, והוא מברך אותה שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה שהיא מתפללת. היא נודרת נדר, שאם הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתה וייתן לה זרע אנשים, אז הנער שיוולד, הילד שיוולד, יוקדש להשם ויהיה נזיר כל ימיו. עוברים 6 חודשים ויומיים, נולד הילד, היא מחכה עד שהוא ייגמל מהענקה, ומעלה אותו למשכן, ומשאירה אותו שם, שיעבוד את הקדוש ברוך הוא במשכן לפני אלי. עד כאן פרק א'.